כתבנו לענייני בריאות, אדיר ינקו, בוקר טוב אדיר. שלום אלכסנדרה, בוקר טוב. אז כן, כפי שאמרת, 8,611 בני אדם עד כה נדבקו בנגיף הקורונה בישראל, על פי הנתונים המעודכנים שיצאו ממש בדקות האחרונות. החדשות הדי מסמכות זה שיש עלייה של מונשם אחד בלבד, זה כמובן משאיר למערכת הבריאות עוד זמן להתארגן לאותה רכישה וארגון של מכונות הנשמה. עלייה של מונשם אחד, מדובר על סוג של נתון שהוא די חיובי בהקשר הזה. כמובן היום אנחנו נהיה דרוכים לגבי עניין הבדיקות. אנחנו מבינים, כפי שפרסמנו אתמול, שהציוד החדש אמור להגיע למעבדות, ובכך נוכל בעצם להגיע ליעד של 10,000 בדיקות ביום. אנחנו כמובן נעקוב אחרי העניין הזה במהלך היום. אדיר ינקו, תודה רבה על הדיווח הזה.